שלום לכולם, אנחנו שמחים לארח איתנו את דוקטור קומיקו יאיאמה, מומחית לשירת הבקשות. שלום חגי. את יכולה לספר לנו על המפגש הראשון שלך עם הבקשות? היה לפני הרבה שנים, ויום אחד בחורף בירושלים. הייתה קבוצה של סטודנטים במוזיקולוגיה, והיה מדריך שלקח אותנו לראות את הבקשות. כי אמרו לי שזה אחת מהמסורת המוזיקלית היהודית מאוד מיוחדת. את היית פה בלימודים של מוזיקולוגיה? כן, אני אחרי סיום של התואר השני ביפן, קיבלתי מלגה, ואז חיפשתי משהו, נושא חדש בשבילי למחקר, ורציתי לעשות כאילו מחקר, לערוך למחקר למוזיקה יהודית, אבל בעצם לא ידענו במיוחד מה בדיוק נושא. חשבנו יותר כיוון האשכנזי, כי זה מה שאני ידעתי ביפן, ואז הגעתי לארץ, אמרו, טוב, אז אם אומרים, אז בעצם כמו סטודנטית טובה כזה, להסתכל את כל החומר ולקרוא כל חומר של ספר של אמנון שילוח וזה, זה בקשות היא מושפעת מהקבלה, ומה זה קבלה? מה זאת הקבלה? זה משהו מיסטיק. אז אמרתי, וואי, משהו מאוד אזוטרי וזה, ואני קצת התרגשתי ולא ידעתי מה לעשות, וגם בית כנסת, בשבילי זה מקום דתי, מאוד משהו רציני כזה, ואז האמת היא קצת פחדתי, כתור היפנית שבאה מיפן ולא יודעת כלום, ונראית הכל אסייתי, להגיע לשם ולהיכנס לשם. אבל הלכתי עם החבר'ה. אז הלכת בעצם בלילה? בלילה, כן, אני זוכר לילה, חושך בשתיים, 3 בלילה, אבל ליד שוק מחנה יהודה, שמאוד ידוע בירושלים, במרכז העיר, אבל ליד נחל העוץ, יש ככה עדיין אווירה של ירושלים, התקופה היפה כזאת של הפעם, והלכנו בסמטאות, אז פתאום יש מקום אור. אז נכנסנו, אבל היו בקבוצה של בנים ובנות כמובן, והיינו צריכים כאילו לעלות לעזרת אנשים. כן, עזרת אנשים, ומאוד התרגשתי, ועליתי למעלה. אז את מגיעה בעצם למקום שהוא ככה קצת מעורר חשש אפילו, בית כנסת, דתי, סגור, כן, משהו כזה, כמו עם איזה טקס מאוד רציני. טקס דתי, כמו שאני מכירה מיפן, שמאוד שקט ורציני, וכמו גם מוזיקה מערבית בקונצרטים כאלה, כולם לא זזים, ככה מקסימים ככה ברצינות וזה, אבל פשוט נכנסתי, אז כאילו משהו נראה אחר לגמרי. זה היה שונה לחלוטין. שונה לחלוטין, וזה קודם כל נכנסים לזה בשמחה, כי לא, זה מקום דתי, אבל קודם כל כולם ככה ביחד שלים וממש בשמחה רבה, ואני נכנסת וזה, מי זאת וזה, אבל אחרי שישבנו, אז הביאו לי תה חם. אז זאת הייתה חוויה טובה. חוויה טובה, זה באמת הייתה הפתעה, וכן ראיתי שיש פה שמחה, אבל יש פתאום ככה שקט כזה, ויש איזה פייטן אחד, חזן אחד, מתחיל איזה שיר מאותר מאוד מאוד יפה, ואמרתי פתאום כולם מקשיבים, ויש פה כאילו שמחה וכולם שרים בכיף, אבל יש משהו פה גם מוזיקלי מאוד מאוד עמוק. אז תפסתי את הרגע הזה, ורציתי כאילו, זה מה שאני רוצה לעשות. זה כאילו מין הרחבת מבט הראשון כזה. זה היה רגע. ומאז הגעת עוד הרבה פעמים לבקשות? כן,
זה בעצם מאז אני כאילו כיוון שעכשיו אני רוצה לעשות עבודת שדה באמת אמיתית, אז זה היה דרך ארוכה. קודם כל אני לא גדלתי פה, וגם אני כן למדתי מוזיקה מערבית הרבה שנים, אבל זה מוזיקה אחרת לגמרי. ידעתי שזה פה מבוסס על המקם או מקמת, אבל לא, אני לא גדלתי ולא ידעתי. אז זו שאלה מה לעשות, וגם אני נראית אסייתית, והכל out of context כזה, כן? אז אחת שמה מישהי אמרה, את סינית שהתגיירה? אמרתי, לא, אני יפני שלא התגיירה. אז הייתי אומרת משהו כזה, בבדיחה כזאת. אז היו מזהים אותך, כבר ידעו שאת... כן, ועוד פעם אני באתי, ואני יודעת שבשבילכם זה גם כזה קצת קאץ', כאילו, מי זאת את? וזה, אני מרגישה מהמבטים של למטה, עם כל הזמרים, מישהו שם נמצא, אוקיי? אבל עדיין לא ידעתי מה לעשות, ואז חשבתי, כי לא רק את ההתרשמות שאני עושה את המחקר הזה, אני באמת רוצה את העומק של מה קורה פה, אם יש באמת כאן משהו, עולם המוזיקלי עשיר. אז אני פעם, כמו יפנית, לקחתי באופן יסודי. אז קודם כל, ללמוד מקם, מה הכי טוב, מה אתה חושב, מה אתה מציע. אז זה כן, אז היה תלמיד אחד באוניברסיטה שמנגן באוד. אז אמרתי, טוב, אולי באוד זה המוזיקה הערבית, כלי נגינה הכי מרכזי, וגם אהבתי, כאילו כל הצלילים וזה, אהבתי, אז בואו נלמד על זה. אז הלכתי, ככה עשיתי שיעורים הראשונים עם חביב שחאדה מהכפר רמי, שעכשיו הוא מלחין לסרטים רבים, ומההתחלה הוא כתב, אפילו לא היה ספר, אבל ידעתי תווים, אז כאילו הוא כתב תווים, ואז עוד מנגינה ועוד מנגינה, ככה התחלתי ללמוד. ואחר כך, אחרי שנה, משהו שאיכשהו מקם ביד, איכשהו הרגשתי שתפסתי, אז מה אני אעשה? אז שאלתי כל מיני אנשים, אז המליצו מישהו, חזן אחד מקטמון, את צריכה ללכת לחזן יעקב כהן. הנה מספר הטלפון. אז התקשרתי, ואז הוא אומר, אוקיי, מה את? וזה וזה. אז השאלה הראשונה, את יודעת מקם? זה שאלות בקשות, הכל מקם. זה המפתח. זה המפתח של כאילו טיקט כאלה, של להיכנס. כרטיס הכניסה שלך. כן, שאלות בקשות וגם מוזיקה, עולם המוזיקלי שלהם, של יהודי הלאה, ירושלמים, מזרחים, ואז דפקתי דלת של יעקב כהן, ושם ישבנו, והוא נתן לי את כמה פיוטים הבסיסיים, והוא מאוד אהב שאני כבר ידעתי קצת מקם, וידעתי קצת לנגן, ועזר, אבל עדיין זה, איך אומרים את זה, אני מנגנת כמו תווים. אני מנגנת כאילו כמו שצריך, אבל זה לא חי. אז לא ידעתי, זו הייתה בעיה, אבל תוך כדי, אז אני הלכתי כל הזמן בשאלת בקשות, ואז אחד שם דמות מאוד ידוע שנפטר, וקוראים לו אלי אבר, שכולם מכירים אותו, תמיד יושב, מ-2 בלילה הוא פותח, לא משנה מתי, הוא תמיד שם. וגם הוא אחד מהפייטן מאוד מאוד ידוע וטוב, אז פתאום כאילו
אומר, אז ירדתי למטה, בחצר של בית כנסת, הוא אומר לי, את יודעת מקם? עוד פעם השאלה. עוד פעם עוד שאלה. הסיסמה. סיסמה שלו, כן, ממש פסוורד כזה. כן. ואז פסוורד ראשון, תגידי לי מקם ראסט. אתה לא. אז אומר, אוקיי, יאללה תבוא פעם אחת בבית, לשבת, לדבר. אז עכשיו גם קיבלתי טיקט, וקיבל את האישור מהפייטן המרכזי, שהזמין אותי לבית, אז הכל כאילו נפתח, ומתחילה לסחוב את כל העולם. מה זאת אומרת? אני כל יום חמישי הלכתי לבית שלו קודם, שני פייטנים באו, אז הוא מבשל קובה, אז אני אוכלת קובה, ואז נוסעים באוטו לבית כנסת הר ציון, כי זה יום חמישי, זה לא באדס, ואז נוסעים. בדרך שומעים מוזיקה ומדברים. כן, באוטו שמים את הסבא פחרי בקסטות אז, ואז כולם משאלים מה זה להגיע לבית כנסת. ואז שם אני ככה מסתכלת מה קורה, כל הזמן משקיפה, ואז גם הכרתי אברהם כספי וחלק מהאנשים של היסוד של אנשי בקשות בתקופה שהייתי. את יכולה אולי להכניס אותנו קצת לאווירה של בית הכנסת, לתאר לנו קצת איך זה נראה שם, איך יושבים יחסית ליום של תפילה רגילה למשל. כן, זה כאילו, אומרים טקס, אבל זה בעצם, אני לא יודעת שזה טקס, כאילו אילו המוזיקלי כזה, אבל אילו הזה גם אולי קצת קשה להגיד. אז קודם כל, כמו שאמרתי, מאוד חופשי יחסית מהתפילה רגילה. תפילה רגילה הם נכנסים ופשוט מתפללים כל אחד לכיוון ארון הקודש. אבל שירת בקשות, אנחנו נכנסים, אז פתאום כאילו כולם לא הולכים צעד, אלא יותר מול במול, בקיר בין קיר, ככה. ואז שרים אחד בשני שתי קבוצות, במין תחרות שירה כזאת. נכנסים על זה, אנשים עומדים, לפעמים מדברים, קצת שותים, יוצאים, קצת בלגן כזה, כמו בלגן ישראלי כזה. אז לא ידעתי איך מתנהל פה, כי סך הכל הוא חלק עד הסוף האילו הזה. ואז הייתי צריכה ככה לראות מה קורה בדיוק, בהרבה זמן, הרבה תקופה ככה, ואז הבנתי טוב, אנשים ביכונים בעצם יודעים במודעות, כן? אבל יש נוחק מסוים שפייטנים יושבים ליד הקיר המכובד, מול במול, ואז כאילו רואים אחד בשני, ואז תוך השירה הזאת, בדרך כלל 4-5 פייטנים, שאחד הוא הרידה, כאילו, המנהיג, המוביל. כן, מוביל, מנהיג כזה של הקבוצה א' ומנהיג של קבוצה שנייה. ואז הם בעצם מנהלים. אז אחר כך אנחנו נדבר, אבל יש שם תפקיד של סולו, כאילו של אחד ששר, ויש של המקהלה. וגם קבוצה אחת בקבוצה שנייה, אז כל הניהול הזה הם עושים, ולידו תמיד יושב מישהו סולן, שידוע ויכול להיות גם פייטן רגיל בבית כנסת, יכול להיות מחוץ לעיר, כאילו פייטנים, אורחים מוזמנים, זה כמו משה חברושה, יחיאל נחרי בתקופתו, אז כשהם מוזמנים, אז אווירה ממש סופר, כמו שבאו כוכבים. ויש משהו מעניין עוד אחד, שמול הפייטנים הראשיים, אז יושבים כזה צעירים וילדים. אז אמרתי, למה רק הם מול ככה?
ומול ככה. אז בעצם הם העתיד שלהם, שהפייטנים מלמדים את הילדים בשטח של המוזיקה של בקשות, שמסתכלים, מלומדים, ליד מה עושים. הם יושבים מולם ורואים אותם. כן, מולם. ולפעמים עם מישהו שצעיר שנכנס רחוק, אבל קצת שומעים שיש כישלון, משהו, כאילו אולי מתעניין, אז הם קוראים, בוא, כאילו תשב איתנו, אז מישהו חדש זה, כאילו, קיבלנו אישור כזה, משהו, כן, זה ככה מתנהל בתוך כדי שירה, כל זה. וכמובן, אם ילד קטן שר יפה וזה, מהילייבר נותן, מחלק את הסוכריה וסוכריה. וגם אני קיבלתי. מאוד מעניין למצוא את הסדר וההיגיון בתוך הדבר הזה, וגם להבין, אולי נשאל אותך, איך זה, מה סוד הפופולריות של הטקס הזה לקהילה, שבאים עוד פעם ועוד פעם, הרי מדובר באותם מספר מוגבל של פיוטים, שכל שבוע שרים את אותם פיוטים, מה סוד הקסם? זה מעניין מאוד, זה אולי יכול לכיוון בעצם מה קורה במוזיקה. הם כולם בעצם דתיים ומסורתיים שמאמינים, זה בטוח, אבל הבקשות גם חלק מאוד חשוב שזה מוזיקה, מה קורה במוזיקה. ומאוד חשוב לכם, שם המוזיקה זה הכל כאילו מרכז זה המוזיקה, אמונה אבל גם המוזיקה. אז שירת הבקשות יש בעצם יותר מ-60 פיוטים, בתוכו משולב חלק מהתהילים, שלא רק תהילים, גם יש חלק מהמשוררים מהספרד וזה, שרים סולן בעצם בצורה אלתורית. אז משולב את החלק של הסולן בחלק של הפיוטים שכולם שרים ביחד. אז זה בעצם מה שנקרא פתיחות בעצם? כן, זה בעצם פתיחות, כן. בעצם פתיחות, אם זה מוזיקה ערבית על הבסיס של מקאם, זה בעצם במוואל או ליאלי, זה בעצם זה. ופיוטים זה החלק של שירה, או אולי מואשחת, ידוע. זה בעצם שירת בקשות מהחרב, אז זה בעצם הגיעו ממורשת של מואשחת. של השירה הקלאסית הערבית. כן, שירה הקלאסית הערבית של סוריה, חרב בעיקר, והחלק של המואשחת, זאת אומרת, הפיוטים או בקשות, זה תמיד מבורבר פה, כן? יש פיוטים. כן, תעשי לנו סדר רגע. כן, פיוטים שבמיוחד שרים בבקשות, קוראים בבקשה. אבל בעצם כמו פיוטים, אז שמה בעצם כולם יכולים להשתתף ולשיר. אז בעצם מישהו, אפילו שבועיים אני מכירה את הבקשות, אבל אפשר לגמגם ביחד עם החלק הזה. אבל אחרי שנה, פתאום מגלה שיש סולן, מה שעושה על האומנות המקאם מאוד מפותחת, מגלים את זה, אז המקשיב גם כאילו, אתה גם נוגע לאומנות המקאם היותר, למה גבוהה, והם כל הזמן מחפשים, כל שבוע בשבוע חדש. וגם כאילו חלק מהאלתור הוא משתנה קצת. יש בסיס של מקאם, אבל לפי הסולן משתנה, סולן מוזמן, אם יש לו סגנון מסוים, אז זה סגנון שלו. אז כל פעם מגלים משהו חדש. זאת אומרת שיש בעצם רפרטואר קבוע, אבל גם הוא מבוצע באיזשהו חופש, שהוא האומנותי של המוזיקה הערבית, וחוץ מזה יש גם משהו משתנה כל הזמן, שזה הפתיחות האלה, שיש בהם מקום לביטוי. מקום לפייטן הידוע, שלפתח כמה שהוא יכול.
זה יכול להיות גם אלתור מאוד מסובך עם כמה מקומות, זה עובר, לא צריך המון, אבל כאילו מאוד מאוד משוכלל ויפה. מצד שני, שומרים את המנגינה אומרים שמאז, מהחלב, שומרים ככה, ובעל פה, בדיוק אותה מנגינה. מעניין. את יכולה להגיד אם יש איזשהו קשר, או מה ההבדל בין איך שהטקס מתקיים כיום, למשל באדס, לבין איך שהוא היה מתקיים בחלב פעם? זאת השאלה שתמיד במוזיקה ערבית זה קשה, כי אין תווים, וממתי שאנחנו יודעים, זה מאז שיש חקרתה, כי באדיסון שגילה את הכל אפשר להקליט, או שמשהו שכתובו עליו משהו, או יש את ספר גדול שאידרסון כתב על המוזיקה היהודית אז, כן, כמובן שאני בכולם בעצם מכירים איך שם המנגינות של הבקשות כתוב, ונכון שזה לא בדיוק אותו דבר, אבל כאילו בסיס הוא אותו דבר, מגלים את זה שזה המנגינה הזאת, במנגינה הזאת ומנגינה הזאת. במסורת בעל פה זה נותן כאילו חופש, אבל לפעמים יותר סטריקט, יותר רציני, כי בדיוק שומע אתה חוזר, בדיוק שומע אתה חוזר, אז לא הבקשה או פיוטים, אני חושבת נשמר מאז, אי אפשר להגיד ממתי, מאז, אבל כמובן שיש כאילו דינמי כזה, דינמי, אז וגם אנשים קצת רוצים שינוי, אז לפעמים מכניסים שם בתוך הבקשה, בפיוט, איזושהי מנגינה, קצת לעשות טרגר כזה, גשר, יאללה לעבור למשהו, מנגינה של אותה מקם. אז כולם, זה מקורטום, זה של עבוד רווחה, אז המנגינה נכנסת, אז הם משאלים את המנגינות האלה. זה אז הם קצת הפתעה כזה, פעם הזאת מי נכנס מה, מי נכנס מה. אוקיי. כן. זה גם ככה, כן? בעצם השינוי הוא גם חלק מהמסורת הזאת באיזשהו אופן? כן. כלומר, אם אני שאלתי אותך קודם על שמיר. כן, אבל עוד לפני זה, על ההבדל בין חלב, כאילו מה שהיה בחלב לעכשיו, שאם אני אשאל אותך, מה היה נגיד אפילו בירושלים של שנות ה-40 או 50 לעומת מה שקורה עכשיו? שאלה עכשיו זה שאלה, אבל עדיין אני חושבת שיש לכם טעם קלאסי, אני חושבת, ולפעמים אני ראיתי שמישהו הכניס קצת במנגינה פופולרית כזאת שהייתה טלוויזיה, איזה תמה-סונג כזה, ואז היה מקם בעיות. אז מתאים לאיזשהו מקום, אז התחיל כאילו לשיר את זה. אז אנחנו רואים שזה מקבלים אישור מכל הקהל. זאת אומרת, אם מקובל, אז נכנס. אם לא מקובל, אז זהו. זה מין כזה, מנסים לשינוי איזה אומן או מישהו מוביל, מישהו רוצה לשינוי, ואז שאלה מה הקהל, כאילו מקובל או לא. זה עניין שתמיד מין קצת מתח וגמישות, מתח וגמישות, כאילו מתח נכון? זה שמירה וחופשות, שמירה ופתיחות, אבל תמיד יש מין מתח מסוים של המוזיקליות. זה עושה, אני חושבת, הרבה ככה מעניין אותם, וזה מסורת לא במוזיאון, כן, מסורת כן חיה, מתקדמת, לא, כאילו זולמת עם לפי
ימינו. ממשיכה להיות רלוונטית לקהילה. לקהילה וחיה, כאילו חיה, זה לא נפרדת מהחיים. לא נפרדת ולא כאילו חיכוריתו וזהו, כאילו שנות 30 סגרו, לא מצב כזה. זה בעצם יופי של הבקשות, אני ככה חושבת. מרתק. תודה רבה, דוקטור קומיקו יאיאמה. כן. תודה. תודה.